שלום, אני שירלי, מייסדת המגמה של שירלי, זה מרכז למידה לשפים קטנים. שבוע שעבר הבן שלי חזר הביתה, כועס, מרוגז, עצבני. שאלתי אותו, רון חמוד, מה קרה? איך היה בגן? הכל בסדר. שוב, התעקשתי, רון, קרה משהו? לא קרה כלום. טוב, חשבתי שזה מוזר, אבל הנחתי לו לנוח ל5 דקות והלכתי לעיסוקיי. כביסה, כלים. ניגשתי לתיק האוכל שלו להוציא את הקופסת אוכל, וראיתי את הבקבוק מים מלא. שאלתי אותו, רון, שתית היום? לא שתיתי. ואז הבנתי מה קרה. הוא לא שתה כל היום, ובגלל זה הוא נהיה מרוגז ועצבני. הוא פשוט התייבש, והוא לא ידע, הוא לא הבין שהוא התייבש. הוא פשוט לא שתה מים לאורך כל היום, וזה גרם לו להיות עצבני. ואנחנו הרבה פעמים עוברים את היום, ואנחנו לא שותים מים, והילדים שלנו לא שותים מים, ופתאום הם עצבניים, או מרוגזים, או מחפשים לנשנש, הם חייבים עכשיו ממתק, וזה בעצם בכלל לא נובע מזה שהם לא שתו מים, ושיש להם חסך ושהם מיובשים. והם לא מבינים את זה, וגם אנחנו הרבה פעמים לא מבינים את זה, ומייחסים לזה כל מיני תופעות אחרות. אבל האמת היא שפשוט צריך לתת להם כוס מים, להרוות אותם, וזה מסתדר. ולפני 3 שנים, כשבעלי חלה בטרשת נפוצה, אז חשבתי מה הדבר הזה שאני יכולה לעשות עכשיו, כדי לשפר את הבריאות שלו, את הבריאות שלי, את הבריאות של הילדים שלנו. ונתקעתי במחקר שדיבר על מים, שפשוט שתיית מים מפחיתה את הסיכון למחלות, או משפרת את הבריאות. וזה היה הטיפ הראשון שיישמתי בחיים שלי, לשתות מים. הוצאתי את השתייה המוגזת מהבית, הוצאתי את השתייה הממותקת מהבית, וקנינו מכשיר מים. התחלנו לשתות מים לאורך כל היום. וכן, בהתחלה זה היה מאתגר. הילדים שלי היה להם קשה יותר, לנו גם היה קצת קשה בלי המוגז ובלי המתוק, אבל התרגלנו, הבנו שמים זה חשוב. מים זה מרווה את הגוף, מים זה האנרגיה של החיים שלנו, וזה חשוב לשתות מים. וזה בדיוק מה שאמרתי לילדים שלי, שמים יעשה אותם חזקים כמו גיבורי על, ושמים זה חשוב לגוף שלהם, וככה המים נהיה חלק מהשגרה של החיים שלנו. בבוקר כשהם הולכים לגן אני נותנת להם כוס מים לפני שהם יוצאים, שישתו. אני אומרת להם זה חשוב לשתות, ואני ממלאה להם בבקבוק מים. לאורך היום אנחנו שותים מים, אין לנו יותר את המוגז ואת המתוק, זה אנחנו שומרים לסוף שבוע ולאירועים מיוחדים. והטיפ שהכי עזר לי ליישם את השתיית מים, היה שבעצם כששתשבנו לארוחת הערב, מילאתי קנקן מלא במים, מזגתי לכוסות של כולנו ואנחנו שתינו מים. הילדים ראו אותי שותה מים, את בעלי שותה מים, וגם הם התחילו לשתות את המים, והבינו כמה זה חשוב. והיום הם בכלל לא מחפשים יותר את המוגז והמתוק, הם ישר הולכים לשתות מים כשהם צמאים, והם מבינים שמים זה חשוב, שמים זה מרווה את הגוף, שהגוף שלנו עשוי במים, ובגלל זה חשוב לשתות מים. ושתייה מוגזת זה לא תחליף. זה לא תחליף לשתייה, ההפך עושה לנו, היא נותנת לנו המון סוכר, בבת אחת אחר כך יורד לנו הסוכר. השתייה היא לא מרווה אותנו, ההפך היא מצמיעה אותנו, ובגלל זה את המוגז ואת המתוק אנחנו שומרים לסוף שבוע ולאירועים מיוחדים, ואת המים במשך השבוע. ובגלל שהנושא הזה נורא חשוב, אז הייתי שמחה אם היית מעלה תמונה של הילד שלך, שותה מים, שמה את זה בעמוד הפייסבוק שלי, וככה כולנו נוכל לשתות מים וליצור קהילה ששותה מים, ואת המוגז והמתוק משאירה לאירועים מיוחדים. כי מים זה האנרגיה של החיים, מים זה חשוב. מים, אנחנו לא נותנים לזה כל כך הרבה חשיבות, אנחנו עושים הרבה יותר חשיבות על אוכל, ומה צריך לאכול, וכמה נאכל, ומה נאכל, ומה בריא, ומה לא בריא. שבעצם אוכל זה משני, בלי מים אי אפשר לשרוד. בלי אוכל אפשר לשרוד כמה זמן, אבל בלי מים אי אפשר. ולכן הרבה יותר חשוב ולשים דגש לפעמים היא על המים. על אם אנחנו נשתה מים, אנחנו בבת אחת נהיה יותר בריאים, במקום להתעסק כל היום עם מה נאכל ואיך נאכל וכמה נאכל. אז אנחנו צריכים להתחיל במים. אז שוב, אני מזכירה לך, צלמי תמונה של הילד שלך, תעלי לדף הפייסבוק שלי, אני אעלה תמונות של הילדים שלי שותים מים, וביחד ניצור קהילה ששותה מים ושומרת על בריאות נכונה. ושיהיה לרוויה.